היה לי ויכוח לפני כמה שנים בין שני אבות. הוא אומר, אני מגיע להיות סנדק, אני קניתי להם בית. האבא של הבחור אומר, אני מגיע להיות סנדק. מה זה? קודם כל נותנים לאבא של הבן. מה זה? הבן שלא יכבד אותי, אני לא אבוא. זה אמר, אבל מי קנה להם בית? אני. אמרתי, איזה בושה שיש שני אנשים כאלה ביהדות. אמרתי לפלוני, תביא לי אותם, אני רוצה לשבת איתם. ישבו אצלי, במשרד. אמרתי, תגיד לי, מה הטענה שלך לשבת סנדק? מה לי, קניתי להם בית, לא מגיע לי כבוד. מה הטענה שלך לשבת סנדק? הוא אומר, אני אבא של הבן, לא מגיע לי כבוד, גם אני סביב שלהם. לא קניתי בית, עשיתי למען דברים אחרים, עשיתי. אמרתי, תראו מה זה. תראו מה זה, אמרתי. בשביל 10 דקות, 20 דקות, חצי שעה, אתם מתווכרים? כאילו בשביל שמחר מישהו יגיד, אבא של פלוני ישב סנדק. אבא שלה ישב סנדק. בשביל זה, אמרת, תגיד לי, אתה חושב שמי שיושב סנדק, או אם, אתה חושב שזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה? אתה הרי אדם מאמין. אתה לא מתבייש ככה לצייר את הילד? נולד לכם נכד. ככה, על זה מתווכחים ורבים. על מי ישב סנדק? צריך לריב, להגיד, תישב אתה סנדק. אתה אומר, אני ישב... אז איך, לא משנה, הרויה, האבא של הקלה, אמר, אם הוא יושב סנדק, אני לא בא לברית. אמרתי, תגיד לי, אתה משוגע? אתה משוגע? אתה מסוגל לשבת בכיסא שמישהו אחר יושב בצער בגללך? מה הוא אמר לי? והוא מסוגל לשבת שאני אהיה בצער? אמרתי לו, לא, אני לא פונה אליך, אני פונה לשניכם שאתם לא בסדר. אז ההוא, תראה מה זה מהגאווה. מה אמר לי אבא של הקלה? טוב, אם זה ככה שישב מישהו, לא, לא, לא הוא ולא אני, ניטרלי. אמר לי, תראה מה זה. תראה מה זה. תראה מה זה. רק לא הוא. שלא יגידו מחר, כיבדו אותו ולא כיבדו אותי. תגידי, אתה משוגע, אמרתי לו. זהו, תקשיב, עכשיו הברית הזאת, הוא לא ייהנה ממנה. הוא לא... מישהו מהברית הזאת, יפקו אנשים בברית. אומר השם, לכן אני שונא את הגאוותנים. כי לא משנה מה היא נותן להם, הם תמיד מוצאים סיבה לדרוך על אחרים ולא להיות מבסוטים עם מה שנתתי להם בחיים. לא טוב להם. ובגלל שכל כך לא טוב להם, הרי לא טוב לסביבה שלהם. בגלל שלא טוב לסביבה שלהם, לא יהיה טוב להם בסוף. הם יפלו. הם יפלו.